שלום, אני ארין שחף והכנתי לכם כאן באהבה גדולה סרטון עם האיילנר החדש של ג'ייד, איילנר טוש מושלם, מאוד מאוד פיגמנטטיבי, עם רמת ריכוז צבע מאוד מאוד טובה, אינו מתקלף, עמיד במים ונותן תוצאה פשוט מושלמת, גם למי שאין ידיים ממש ממש טובות ויציבות. אז אני עובד עם איילנר טוש, שהוא פיגמנטטיבי בטירוף ויש לו רמת כיסוי מאוד מאוד טובה. על מנת ליצור קו ממש דק, אני מותח חזק חזק את הריסים ומניח איילנר באותו אובי מריס אל ריס. מתקבל מראה טבעי, לא דרמטי במיוחד. כשאני רוצה איילנר טיפה יותר דרמטי, שטיפה יותר מלחסן את העיניים, אני עובד עם המכחול כשהמכחול שוכב על קו הריסים. כשהמכחול שוכב יש לכם יציבות מאוד גדולה עם היד. והיד שלי שעונה, שימו לב לזרת שלי כל הזמן שעונה, ברגע שהיד שעונה מתקבלת יד יציבה וקו נינוח ונטול קפיצות. אני ממשיך ליצור שפיץ כזה לאיילנר ופה אני עובד עם החוד של המכחול בתנועות קטנות. אל תנסו לעשות תנועה אחת ארוכה, לפעמים זה נותן קפיצות על אור, אלא תנועות קטנות ורגועות. עכשיו כשאתם רוצים איילנר עם כנף הרבה יותר ארוכה, מראה יותר סקסי, יותר דרמטי, תשכיבו את המכחול בצורה כזאת כשהאור מתוח והמכחול שוכב, ואז בתנועות קטנות וקופצניות אפשר למלא חללים אם אתם רואים שנשאר קצת לבן והאיילנר לא הגיע לרמת כיסוי. אז אפשר לראות שהאיילנר היה ממש דק ואחר כך עבה יותר. הנה שוב כאן אנחנו רואים את המתיחה, המכחול שוכב, מכחול שוכב, יהיה לכם הרבה יותר קל לעשות מאשר לנסות לצייר עם השפיץ שלו. וכשרוצים לוק עוד יותר דרמטי אפשר לתת עוד קצת קו מלמטה, וזה מאוד משמין את השפיץ ונותן לנו איילנר ממש בסגנון קליאופטרי, בסגנון סופיה לורן, בעצם בסגנון שמזכיר את כוכבות הוליווד של שנות ה-50 וה-60. איילנר בצורה טוש לא מחייב הרבה מאוד אימון והרבה מאוד פרקטיקה, פשוט לנסות פעם פעמיים ומובטח לכם קו שחור, מושלם וסקסי.